חזרנו עם הזמן השלישי ועם יוזמה מבורכת רבת שנים של ניידות לטיפולי שיניים. שלום לך דוב פלשקס. שלום. אז ניידות הטיפול שיניים שלכם מגיעות למי שלא יכול להגיע אל רופא השיניים. כן. לאן? הניידות האלה מגיעות לכל בית או לכל מוסד בו שוהה הנכה או הקשיש. לשם אנחנו מגיעים, כולל בתי חולים, בתי אבות, לבתים פרטיים. איפה שהוא נמצא, שם אנחנו מגיעים. אני מתקשה להבין איך זה בדיוק עובד. קודם כל, האם אתם גם באים לעשות בדיקות תקופתיות, או רק במקרה חירום אתם נקראים? אנחנו לא עוסקים רק במקרה חירום, אנחנו מטפלים באנשים כמו במרפאות שיניים רגילות. אנחנו מגיעים אליהם, בודקים אותם, עושים את מה שהם זקוקים, ואנחנו נותנים את השירות הזה למעלה מ-20 שנה כבר. גם החזקה שוטפת. גם החזקה שוטפת, כן. עכשיו, אתה אומר, באים לבית כמו שלבוא למרפאה, זה לא אותו דבר. מה, אתה מעלה למעלה את כל הציוד הכבד הזה? לא, אנחנו עם השנים הזהרנו את הציוד והכנסנו אותו לארגזים. בנינו ציוד מיוחד שהתכנון, אנחנו עשינו את התכנון שלו. אנחנו מסוגלים להגיע עם כל הציוד הדרוש, לטפל באנשים בארגזים, בצורה סטרילית. כל המכשירים למיניהם מחוטים ומסודרים ומיועדים להגיע לכל מקום איפה שצריך. גם טיפולים יותר מסובכים יכולים לעשות באמצעות הניידות האלה שלכם? הניידת הזו טיפלה משיכוך כאבים ועד השתלה של שיניים בביתו של אחד מהלקוחות שלנו. עשינו 7 שתלים בשנת 1979. כשאתה אומר את זה, אז אפשר להבין שזה נדיר. כי אם אתה זוכר מתי זה קרה, סימן שזה קרה פעם אחת. באופן שוטף אתם עושים את הדברים הקטנים יותר מן הסתם. בדרך כלל לא עושים את הדברים האלה, אבל היה מקרה מיוחד שהבן אדם נזקק לשתלים, ואז ביצענו 7 שתלים. זו כנראה הייתה הפעם ראשונה שנעשו שתלים בביתו של לקוח נכה. זה אפילו מסוכן, כי אם אין נוכחות של ציוד עזר למקרה שאדם מאבד את ההכרה, או נהיה לו לא טוב מהרדמה, מה עושים במקרים כאלה? ההרדמות הן הרדמות מקומיות רק, זה לא הרדמות כלליות, ויש לנו את כל הציוד הדרוש, אנחנו הבאנו את כל מה שהיינו צריכים לניתוח, כמו שבמרפאת שיניים רגילה. כמה אנשים עובדים בניידת כזאת? בניידת הזו עובדים בדרך כלל 2 אנשים, רופא וטכנאי שיניים, ובמקרים מיוחדים אנחנו מגיעים עם צוותים יותר גדולים. מי משלם על זה? התשלום נעשה על ידי הלקוח עצמו. יש החזר מקופת חולים? אין החזרים מקופת חולים, גם ברפואת שיניים רגילה, שאת מגיעה לקופת חולים, אין החזרים. ואיזה עלות יותר גבוהה מפני שזה בא אל בית הלקוח? לא, העלויות הן אותו הדבר כמו במרפאת שיניים רגילה, אז אנחנו החלטנו שאנחנו עושים את הדברים האלה באותה עלות של מרפאת שיניים רגילה. יש לנו גם מרכז רפואי שכולל גם מרפאות שיניים, ואותו מחירון שאנחנו גובים במרפאת שיניים במרכז הרפואי ברמת גן, אנחנו לוקחים בניידת. דוב פלשקס, תודה רבה לך. תודה לך.